היו בני אדם מרגישים, אם היו בני אדם מרגישים במתיקות ורעבות, במתיקות ורעבות ובתורה. אם היו בני אדם מרגישים, אם היו בני אדם מרגישים במתיקות ורבות, במתיקות ורבות טובתורה. היו ולא יחשב ביניהם ולא עולם כסף וזהב בלי מאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, שבאו